נו, תעשה איזה קטע. איזה משהו. ירושלים של זהב? משהו. אנחנו עושים את זה בשבת. אוקיי. ראו בנים את גבורתו, שיבחו והודו לשמו, ומלכותו ברצון, קיבלו עליהם. משה ובני ישראל, לך נושירה בשמחה רבה, ואמרו כולם. אתה יודע, אתה יודע, אני נמצא בעולם. אבל שמואל, הרגשת אותי, וואו, זה היה ספונטני. ספונטני. משהו.